האם הירח יכול לפעול? כתבה ריקי זקן. לפעמים הירח כל כך קטן, נדמה כאילו הוא נשען על ענן. אחר כך הוא גדל קצת ונדמה שיש לו עולב בקצה, והוא תלוי לו בשמיים, מתנדנד. האם הירח יכול ליפול? כוכבים לפעמים נופלים, הם משאירים אחריהם אבק, כמו אבק קסמים. הנושא על גבו משאלה, הישר אל הירח. והירח שומע, וסביבו העילה. כמה משאלות יכול להכיל ירח אחד? אמנם שלם, עגול וגדול. האם הירח יכול ליפול? ומה כשיורד המגול ויש רעם, והעננים רועדים בעצמם, הרוח נושבת חזק, מה יהיה עם הירח? מי יחזיק אותו? האם הירח יכול ליפול? את מקומו של הירח איש לא החליף, לא החליף דבר, לא את הקיץ ולא את הסתיו. רק אתה ילדי תתפגר, תטוס לירח אם תרצה. הירח לא נופל, הוא אחוז לו חזק, וחוט קסם דק דק, שם, למעלה.